טוב, להרוג את סוקרטס. אחד מצמחי הרעל הקטלניים ביותר בהיסטוריה של העולם. אולי אחד מצמחי הרעל הכי מסוכנים במדינת ישראל. ראש הקוד. כן, מופיע הרבה בתנך, ראש ולענה, ראש, זה הראש. כן, צמח רעיל ביותר. עקרתי פה צמח ראש וגם ריחרחתי את השורש שלו, ובאופן מפתיע מאוד יש לו ריח ממש של גזר לראש. צריך ממש להיזהר, הוא מאותה משפחה של הגזר, אותה מלין גם, משפחת הסוחחניים, מאוד דומים. אבל כשמריחים את הגבעול יש איזה ריח כזה מעניין של תרופה, כן? ממש אפשר להריח איזה ריח מיוחד, מזכיר משהו רעיל באמת. והגבעול שלו הוא מנוקד בצבע ירוק סגול עם כתמים כאלו. הפרחים הם אמנם סוחחניים, אבל הם מפוזרים ככה בכל מיני כיפות קטנות כאלו. כן, צמח רעיל מאוד, צריך מאוד מאוד להיזהר איתו. אני לא אדגים פה אכילה שלו או כל שימוש חלילה בצמח הזה. הוא שימש להפקת רעל, להרעיל אנשים, כן? האגדה היא שגם את סוקרטס נתנו לו לשתות מכוס התרעלה של הראש העקוד. הוא גדל בעיקר באזורים שיש בהם סלעים וצוקים, הרבה באזור מצוקי, אדמות ככה שהן קרטוניות, מי שמכיר סלע קרטון. זהו, וזה הראש העקוד, להיזהר ממנו וכולי.